ואנחנו נוכל בעזרתו של מעיין לראות את התמונות של צמחייה בהרי הגלעד. יש לנו בעיקר מה שאנחנו רואים שם זה חורש מאוד מאוד משמעותי של אלון ואלה, לא אלה ארץ ישראלי, בעיקר אלות אטלנטיות, אם כי פה ושם יש גם אלות ארץ ישראליות, וגם תפרוסת מאוד משמעותית ורחבה של כתלבים, כנראה קשור לסוג הקרקע שבו הם גדלים, או משהו כזה, אבל בסך הכל מאוד מזכיר את מה שאנחנו מכירים באזור של, של הגליל העליון. תעלה רגע תמונה לי למעלה. לא, זהו. בתמונה שאתם יכולים לראות עכשיו, אתם רואים את החורש הטבעי למעלה, אבל בחלק הקרוב אלינו רואים את העלים המחשיפים של עצי הזית. כי האדם, גם לאורך ההיסטוריה וגם היום בירדן, במלאכת ירדן, עוקר בעצם את עוקר בעצם את את היער, את החורש, ושותל במקומו כל מיני דברים. במקרה הזה זיתים, ואפשר גם להגיד בהכללה שברוב המקרים מה שאנחנו נראה זה יהיה באמת זיתים. הגובה הזה יוצר נחלים מאוד מאוד משמעותיים, שהגדול ביניהם בגלעד הוא כמובן נחל יבוק, או הנחל הגדול ביותר, נחל שאורכו מעל, מעל 100 מטר, אבל בנוסף אליו יש גם נחלים אחרים, כמו נחל יבש, שיוצא אל הבקעה באזור ואדי יבס, אלוהי יבש גלעד המקראית, או נחל רגב, שבתוכה נמצא תל רגב, שזה תל שאלכסנדר ינאי מת בעודו צר על העיר רגב, אבל זה בפרק היסטורי אחר שלא נעסוק בו בפעם הזאת. ובנחלים האלה יש מים כל השנה, בנחלים האלה יש מפלים, בנחלים האלה יש בריכות. אפשר לראות מפלים? יש לך תמונות של מפלים, מעיין? הנה, הנה. יפה. מה לעד? יפה. זה מפלים בנחל רגב, מה שאנחנו רואים פה בצילומים. יורדים אל הבקעה, קצת צפונית לציפורה, מי שמכיר על כביש הבקעה את ציפורה, קצת צפונית לציפורה, נמצא נחל רגב. אז זה קצת על הנושא של הצמחייה, ואני עושה עוד הקדמה קטנטנה על הנושא של הדרכים. אנחנו כבר נפגשים בין פני השטח לבין מה שנפגוש עוד מעט בכל ההקשרים המקראיים שנעסוק בהם. אז כמובן הדרך הראשית של הגלעד היא גם הדרך הראשית של עבר הירדן המזרחי, והיא נקראת בשם דרך המלך, על שם בקשתו של משה ממלך אדום, כן, שמבקש ממנו ללכת בדרך המלך, בלי לפגוע בדרך בכלום, בכל מה שאנחנו נרצה, נקנה בכסף, זה אפילו ישתלם לכם האדומים, כמובן הם לא מסכימים, אבל זה נתן את השם לדרך, דרך בינלאומית, שאם נתחיל אותה ממצרים, אז היא בעצם מחברת בין שני ראשי המפרצים, בין ראש מפרץ סואץ, לראש מפרץ אילת של ימינו, ומשם היא עולה לעבר ירדן, חוצה את אדום, חוצה את מואב, ובצפון מואב כללית מילה על ההגדרה של המרחב של אדום, מדרום ים המלח ועד אילת, כל מה שאנחנו רואים בנסיעה שלנו ממזרח, אם אנחנו עושים דרום אז לצד שמאל שלנו, הערים הנישאים האלה, כל המרחב הזה, שאנחנו רואים משמאלנו, זה המרחב של אדום. מעל ים המלח נמצא לנו מואב. אם אדום היא הררית, מואב יש לו יותר אופי של רמה, זה מופיע לידי ביטוי בצורה מאוד מאוד יפה ומרשימה במגילת רות, ששם מדברים כל הזמן על שדה מואב, שדה מואב, וזה באמת האופי הכללי של הארץ. יש עושים מן הכלל במואב, אבל
רוב הארץ היא שדה אחד גדול וענקי, וכאשר... רק שנייה, אומרים להגביר את הכל, אז אני אשתדל. והאופי של, של הגלעד הוא כמובן אופי הררי. אז דרך המלך יוצאת ממואב ונכנסת לגלעד, ודי מהר היא מגיעה לאזור של רבת עמון, שכמו שאמרתי, נמצא באזור ה... אפשר להגדיל את התמונה הזאת תוך כדי זה שאתה מראה אותו? ש... טוב, לא משנה, אני נעשה... אני יכול להצביע פה? כן. אז הנה, פה אנחנו רואים את אדום, מגיעים פה אורזי דרום ים המלח, זה ואדי חסה, שיש כאלה שקוראים לו נחל זרד, אבל זה כנראה טעות לקרוא לו נחל זרד. אז מדרום ים המלח מתחילה מואב, מואב הדרומית, פה מואב הצפונית, מי שרוצה אותה באמצע זה נחל ארנון. כתוב פה גם מואב שתאר בשיחון, אחרי זה נתייחס לזה, ופה אנחנו נכנסים לאזור של עמון. זה האזור של עמון, כאשר האזור של רבת עמון נמצא פה, איפה שכרגע נמצא החץ, וגם פה יש הבדלה, והחלק המערבי הוא עמון שתאר בשיחון, נסביר את הדברים האלה יותר מאוחר. פה עובר לנחל ענק, שאמרנו שהוא חוצה את אלגד לשניים, הוא מתחיל מהאזור של רבת עמון שנמצאת פה, עולה צפונה, מה שלא כל כך אופייני לנחלים במרחב של ארץ ישראל, ועם ברך גדולה פונה מערבה ונשפך אל עמק גדול מאוד שנקרא עמק סוכות, ונשפך אל הירדן, ועם הירדן מגיע לים המלח, כמובן, הכל היום, כמו שאנחנו, יש לנו סכר את גניה, ומהכנרת הירדן בעצם לא ממש יוצא, אז כמובן גם לירדנים על כל נחל וירדן, יש לנו בצורה מאוד מאוד ברורה, סחרים, אגמים גדולים, מאגרי מים, ומים לא מגיעים סיכומו של דבר לים המלח. אז הדרך הזאת חוצה את כל הגלעד, מגיעה בצפון, לאזור של הבשן, וממשיכה ועולה, ובעצם סיכומו של דבר, מגיעה עד, עד לדמשק. אז זה דרך האורך. יש לנו דרך אורך נוספת, שפשוט עוברת לאורך, לאורך הירדן. כן, הירדן זה מה שמסומן פה בכחול, והגלעד אמרנו, הוא מתחיל פה מהצפון של ים המלח, ועולה למעלה למעלה עד לירמוך, שזה מעט מתחת לאזור של, של הכנרת. רק שנייה, מישהו מתקשר אלינו. אז זה דרך נוספת שהיא דרך יותר מקומית. יש לנו עוד דרכים שהם דרכים שהם דרכים לרוחב המרחב של, של הגלעד. למשל, אחד אנחנו מכירים היטב מהמקרא, בני ישראל מגיעים בסיכומו של דבר למקום שנקרא בשם ערבות מואב, שנמצא ממש ממש מצפון לים המלח, ויעברו בדרך את מעברות הירדן, יגיעו לערבות יריחו ויכבשו את יריחו שנמצאת בערך איפה שהחץ עכשיו. כמובן משם יש אפשרות לעלות לירושלים, מה שהם עושים, הם בעצם עולים ומטפסים מיריחו לכיוון, לכיוון העי, לכיוון בית אל, אנחנו מכירים את, את המסלול הזה היטב. יש לנו דרך אחרת שנתעכב עליה עוד מעט יותר, זה הדרך שעוברת בנחל יבוק, שעושה אותה יעקב, כנראה גם אברהם אבינו עשה את הדרך הזאת, ויש לנו עוד, עוד דרכים נוספות. אז זה בגדול על הדרכים, חלקם יורדות בנחלים, וחלקם יורדות על שלוחות. אני מדבר כמובן על דרכי הרוחב.
עכשיו אני רוצה להתעסק בשלושה נושאים שקוראים לנו פחות או יותר בתקופה של בתקופה של האבות, עוד בטרם צאתנו ממצרים. אז יש לנו שלושה אירועים. אירוע אחד, זה לא לפי הסדר הכרונולוגי, זה החזרה של יעקב מחרן דרך הגלעד. האירוע השני, זה המסע של ארבעת מלכי האימפריה, שמוביל אותו גדר לעומר, כנגד חמשת מלכי הכיכר המורדים. והאירוע השלישי, הוא ההתנחלות של קרובי המשפחה שלנו בעבר הירדן, עוד ביותר במצרים. תזכרו שאנחנו מדברים על פרק זמן של בערך 200, אולי אפילו מתקרב ל-250 שנה, מאז שיעקב יורד למצרים, ועד שאנחנו מגיעים חזרה למרחב הזה. אז אם אנחנו נקרא בפרק י' בראשית, כתוב, ב-14 שנה בעל גדר לעומר ונוחים אשר איתו, והקו את רפאים בהשתרות קרניים, ואת הזוזים בהם, בדברים זה יהיה כתוב הזומזומים, אז יותר דומה לזומים שלנו, ואת הזוזים בהם, ואת הימים בשווה קרתיים, ואת החורי בהרם סעיר, עד אל פרן שמזוהה עם אילת, אשר על המדבר. אז בעצם, אנחנו פוגשים פה עמים שאנחנו לא מכירים אותם. מי לרפאים? כאילו, עכשיו אנחנו שומעים על הרפאים, וזהו, זה ייגמר, לא נשמע עוד על הרפאים. מי הם הזוזים שנמצאים בגלעד? מי זה האימים שנמצאים במואב? או החורי שיושב בסעיר, שאנחנו לא מכירים את העמים הללו. ובעצם, במקומם, אנחנו מוצאים עמים הרבה יותר מוכרים, כמו אדום, כמו מואב וכמו עמון. ואם אתם רוצים, אני בקיצור רב אוסיף לתוך הסלט הזה עוד עם אחד, את הארמים. כולנו רגילים לקרוא את הסיפור של יעקב הבורח מפני לבן, כמשהו שבעצם יש פה בריחה, יש מרדף, כולו מתחולל מסביב לזה שיעקב גונב את הבנות, הנכדים, את הצאן, ולבן רודף אחריו. אבל הנה, כאשר הם נפגשים, קורה ביניהם דבר מאוד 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 מעניין. אני אקרא את זה מתוך התנ"ך, ובראשית למד א', כ"א, ויברח הוא וכל אשר לו, ויעקב ויבוא את הנהר, הנהר זה נהר פרת, וישם את פניו הר הגלעד. כלומר, ליעקב יש מטרה. המטרה הראשונה שלו בבריחה זה להגיע למקום שנקרא הר הגלעד, המקום שאנחנו מתעסקים בו. אם כי יש מפרשים שאומרים שזה הר אחר שנמצא מזרחית צפונית לגלעד של ימינו, יותר קרוב לאזור הפרת. ויגד ללבן ביום שלישי, כי ברח יעקב ויקח את אחיו ואמו וירדו אחריו דרך שבעת ימים, והדבק אותו בהר הגלעד. אני מדלג, הם הולכים לכרות ברית. אז מה הברית? הברית היא ברית שעוסקת בטריטוריה, כן? ואתה, לך, נכרתה ברית, אני ואתה, והיה לעד ביני וביניך, וכך יעקב אבן וירימי המצבה, ויאמר יעקב לאחיו לקטוע בנים, וקחו בנים ויעשו גל ויאכלו שם על הגל, ויקרא לו לבן יגר סעדותה, ויעקב קרא לו גל עד. והוא אומר לבן, מה לבן אומר? הגל הזה עד ביני ובינך היום, על כן קרא שמו גל עד, והמצפה אשר אמר יצף השם ביני וביניך, כי נסתר איש מרעהו. אם תענה את בנותיו, אם תיקח נשים על בנותיי, אין איש עמנו, כן? ואני עוד מדלג קצת. והוא אומר לבן, יעקב, הנה הגל הזה והנה מצבה אשר הראיתי ביני וביניך, עד הגל הזה, ועדה מציבה, אם אני לא אעבור אליך את הגל הזה, ואם אתה לא תעבור אליי את הגל הזה, ואת המצבה הזאת לרעה. כלומר, קבעו נונצדיק מאוד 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 מפורש של גבול בין
ארם לישראל. אנחנו לא נגיע היום, אבל כל מי שיעיין במה שנקרא מלחמות אחאב ובן הדד במלחמה האחרונה המכרעת שנעשית ברמות גלעד, פתאום בן הדד, כן, הארמי, נזכר שרמות גלעד אולי שייכת לו. האם הוא נזכר בזה בגלל לבן הארמי? האם מסורת שעברה שהאזור הזה שייך להם? אנחנו לא בדיוק יודעים, אבל אם היה לנו קודם את אדום, את מואב ועמון, אז הנה הוספנו גם את ארם אל תוך, אל תוך הסיפור הזה. וכמו שיש לנו סיפור שהעד שלו מגיע עד למלחמות אחאב ובן הדד, אז לגמרי לגמרי בדרום יהיה לנו הד לוויכוחים הטריטוריאליים בין בני עמון ויפתח הגלעדי, או בין עם ישראל לבין עמון ומואב. אז הנה אנחנו רואים שהדברים האלה יש להם שורשים עתיקים ועמוקים, ואנחנו אמורים למצוא את הדברים האלו בתקופות הרבה הרבה יותר מאוחרות. לסגירת הנושא הזה של, של אולי עוד מילה אחת על אדום, עמון ומואב, בעצם אנחנו רואים שבתקופה שאנחנו התבשלנו במצרים, כן, בקור הברזל, במקום שבסיכומו של דבר הגיעה משפחה ועברה תהליך שלם של להיות עבדים ויצאנו בני חורים, כן, כעם ישראל שיוצא ממצרים, באותו זמן הקרובים הרחוקים שלנו, כן, קרובים אלינו בקרבה דם, כמו אדום, האח התאום של יעקב, כמו כמו עמון ומואב, שהם בנים של לוט, בן אחי אברהם, הם מתבססים ומבססים כבר ממלכות משמעותיות, רציניות, בתוך בתוך המרחב שלהם. ואנחנו בעצם, שנצא ממצרים ונרצה להגיע את ישראל, אנחנו נלך ונפגוש אותם. אז אני רוצה לחתום את הפרק הזה של של האבות בסיפור על על מעבר יבוק. בעצם אחרי שלבן הארמי חוזר, מה? כן, אתה יכול להראות מעבר יבוק. אחרי שלבן ה... פה אנחנו רואים, רק אני אתן רגע רקע על התמונה, תלך אחורה, לא, תלך אחורה. פה אנחנו רואים אגם בתוך נחל יבוק, אגם מאוד גדול שנקרא תלל, תלל זה האבא של המלך חוסיין, שהיה לו כשיר למלוך, ועל שמו יש את האגם הענק הזה, שיש בו גם מים משיטפונות ומים שזורמים ממעיינות, אבל גם חלק מהביוב של אמן של ימינו נמצא בתוכו. גם התמונה הבאה היא כזאת, תעביר רגע מעיין. ועוד תמונה אחת. טוב, אולי נראה אותה אחרי זה, של האזור שאנחנו מזהים אותו כקרוב מאוד למעבר יבוק. בכל אופן, הסיפור על, על, על מעבר יבוק. אז בעצם יעקב אבינו הולך באיזשהו מעבר צר, שעוד מעט ננסה לפרש אותו בשם מישהו שחידש לנו משהו בשנה האחרונה, ואני קורא מבראשית למדבט כ"ג, ויקם בלילה הוא ויקח את שתי נשיו ואת שתי שפחותיו ואת 11 ילדיו ויעבור את מעבר יבוק ויקחם ויעברם את הנחל, ויעבר את אשר לו, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עם עודנות השחר, ויער כי לא יכול לו, ויגע בכף ירחו, ותקעת כף ירח יעקב, ויאבקו עמו, ויאמר שלכן, כי עלה השחר, ויאמר לא אשלחך, כי אם ברכתני, ויאמר עליו מה שמך, ויאמר יעקב, ויאמר לא יעקב, ויאמר עוד שמך, כי אם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. ובהמשך, ויקרא יעקב, שם המקום פניאל, קראת אלוהים פנים אל פנים את נצל נפשי, ויזרח לו השמש כאשר עבר את פנואל, והוא צולע על ירחו.
מקום מאוד מאוד מעניין, רואים נחל עמוק מאוד, תראו את הגובה של הערים מסביב, לרדת אל הנחל זה ירידה של 600-700 מטר, של ירידה אל תוך הנחל, קשה מאוד למעבר, ויעקב כנראה נתקע בלילה, שנים שאנחנו מחפשים את הנקודה המדויקת היכן מעבר יבוק, ובשנה האחרונה חידש נתנאל אלינסון, מי שמכיר ומי שלא, כדאי לכם לזכור את השם הזה, יש לו חידושים רבים ומעניינים, את רובם מפרסם בפייסבוק. בא ואמר, מעבר יבוק אולי זה לא נקודה, אלא אולי זה מרחב מסוים של קילומטר, אולי טיפה יותר בתוך הנחל, שהוא מאוד מאוד קשה למעבר, ובעצם כל מי שרוצה ללכת צריך לעבור גם במים, וגם לטפס על הגדות, כאילו לזוז מצד לצד, ייתכן, וככה יהיה יותר נכון לפרש את זה, אנחנו האמת לא ממש ממש יודעים איך לפרש. אבל הדרך הזאת שעושה אותה יעקב, היא לא מסתיימת בזה שיעקב נאבק, ראה אלוהים פנים אל פנים וקרא למקום פנואל, ודרך אגב אנחנו מזהים את פנואל. פנואל זה שם של מקום, ועוד מעט אנחנו נתעסק בשם של המקום הזה. רק אני רוצה לגמור ולקרוא את מה שכתוב על יעקב, בהמשך פרק למד ג' פסוק י"ז, ויעקב נשא סוכותה, מעניין תראה לנו את הסוכות, ואיבן לו בית, ולמקנה הוא עשה סוכות. הפעם הראשונה שאני ראיתי, כן, צון, שבונים לו גדרת צון, אבל הגדרת צון היא מסכך והיא מוצלת, היה ממש צמוד לסוכות בנחל יבוק. כי המקום הזה זה מקום לוהט, כן? זה קרוב ל-300 מטר מתחת לפני הים, מאוד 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 חם, והנושא של הצל הוא מהותי, זה לא סתם שבונים סוכה לצון. כן, זה לא דבר סתמי, והנה אתם רואים את זה פה בזה, ואני רוצה גם שתראה לנו את התמונה, מה היה נמצא יכול, של עמק סוכות, כן? אז יעקב מגיע ל... עוד רגע. אני רואה את עצמה של מעבר יבוק. לא. הנה. מי שמצליח לראות טוב, לא יודע מה האיכות אצלכם, אז רואים ברקע... רחוק, את עבר דן המערבי, רואים את הסרטבה, הר טיפה מחודד, טיפה שמאלה מאנטנה, רואים אנטנה בצד הימני, אז תעלו למעלה, טיפה שמאלה, רואים את הסרטבה, ורואים את כל החממות, שהם זה חממות בעיקר של עגבניות, שדה של אלפי דונם של עגבניות, אבל זה שדה מושקה, היה תמיד לאורך ההיסטוריה, במים של נחל יבוק, וזה עמק סוכות, אחד מהעמקים הגדולים ביותר, הנרחבים ביותר, המיושבים ביותר, לאורך כל ההיסטוריה, והוא נמצא ממש צמוד לירדן מצד אחד, וצמוד להרי הגלעד מצד שני. אני רוצה לנצל את הדרך הזאת של יעקב, ולעשות קפיצה אל השופט גדעון. אנחנו יודעים שגדעון... בעצם נלחם במדיינים, מדיינים שהגיעו למרחב של מה שאנחנו קוראים בשם עמק חרוד, והגיעו עם הגמלים שלהם מהמדבר. כנראה שהם הגיעו דרך אותה דרך שהלך בה יעקב אבינו, דרך נחל יבוק, והם פושטים לעבר הירדן המערבי, בוזזים את כל מה עיקרים גידלו לאורך השנה, מרביצים את הצון שלהם בשדות התבואה, עוקרים עצים וכן הלאה, וגדעון נלחם בהם, וכל המחנה של גדעון אכן
מלחמה פלאית שעד היום לומדים אותה בתחבולות תעשה לך מלחמה, וכן ממני תראו וכן תעשו, אבל אחד הדברים הכי מיוחדים שקראו במלחמה של גדעון, הייתה מרדף. הוא עשה מרדף של מאות קילומטרים, בכדי לחסל את הסכנה של המדינים. כי המדינים היו באים, פושטים ונעלמים אל המדבר. ובעצם גדעון מנע את הדבר הזה, על ידי זה שהוא פשט עליהם. אבל בדרך גדעון עובר שני מקומות שהזכרנו אותם עכשיו. אז אני רוצה לקרוא לכם מתוך שופטים, פרק ח', פסוק ד', ויבוא גדעון הירדנה, עובר הוא 300 האיש אשר איתו עייפים ורודפים. ויאמר לאנשי סוכות, תנו נא כיכרות לחם לעם אשר ברגליי, כי עייפים הם. ואנוכי רודף אחרי זבח וצלמונה מלכי מדיין. ויאמר שרי סוכות, הקף זבח וצלמונה אתה בידיך, כי ניתן לצבחה לחם. ואומר גדעון, לכן בתת השם את דרך וצלמונה בידי, ודשתי את צרכם ואת קוצי המדבר ואת הברקנים, והיה משם לאן הוא עולה, ומעלה הנחל, לאן הוא מגיע? לפנואל, והיה משם פנואל. וידבר עליהם כזאת, ואינו אותו אנשי פנואל כאשר ענו אנשי סוכות, וכן הלאה, וזבח וצלמונה בקרקו, במדבר, מחנה ממה, כמה שעשר אלף כל המסורים מכל מחנה בני קדם, והנופלים 120 אלף איש עולף חרב. קיצור, גדעון תופס אותם, לוקד את שני מלכי מדיין, את זבח וצלמונה, וכשהוא יורד, חזרה בדרך, כמובן שהוא פוגע בכל 77 איש, הם היו מה שנקרא שרי סוכות, זקני סוכות, ואותו דבר הוא גם עושה למגדל פנואל. אז הנה אנחנו רואים את הנושא הזה של דרך מרכזית בנחל מאוד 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 מרכזי, אולי הנחל המרכזי של הגלעד. אני רוצה לעבור לתקופה שבני ישראל יוצאים ממצרים, הולכים במדבר, מקיפים את אדום, מקיפים את מואב, ונכנסים בעצם אל מה שנקרא מואב הצפונית, אנחנו ראינו קודם לכן את התצה האווירית שבה ראינו שני אזורים, אחד צפון מואב ואחד מערב עמון, שקראנו להם, על פי חז"ל, נדמה לי שזה בגיטין, עמון ומואב שתארו בסיחון. כלומר, תקופה קצרה, אם קודם הזכרנו את ההתבססות של אדום, מואב ועמון, אם אתה יכול להחזיר לנו את התת המעיין, אם קודם הזכרנו את העמים האלה שכבר מתבססים די הרבה זמן במרחב, אז אנחנו צריכים להוסיף אל תוך המרחב שאנחנו מדברים עליו, של עבר הירדן, ובמיוחד של הגלעד, הגעה של שני מלכים חדשים, ששנינו מכירים אותם בתור שני מלכי האמורי, שני מלכים גדולים מאוד, חזקים מאוד, יש עליהם גם מדרשים מופלאים, הדרומי שבהם נקרא סיחון, והמלכה שלו היא מהארנון, מהאזור של נחל ארנון והרוער, אולי נראה את זה אחרי זה בתמונה, וצפונה עד ליבוק, על כל השטח הזה כובש אותו סיחון מלך האמורי, האמורים מגיעים מהצפון, וכל מה שנמצא צפונה מהיבוק ועד החרמון זה שטח שעליו יושב אוג מלך הבשן, כן? שני חלקים מאוד משמעותיים, לצורך העיסוק שלנו בערי הגלעד, רגע, הראית את הארנון, תעשה את זה לאט, לאט, לאט.
לאט. הנה, זה הארנון. כן, כלומר, מהרגע שעוברים את הארנון, עכשיו אנחנו מסתכלים לכיוון ים המלח, רואים מתחת לגשר את ים המלח, זה אומר, כל מה שמימיננו, זה אזור שנכבש על ידי סיחון מלך האמורי, וממילא, כשעם ישראל כובש את זה מידי סיחון, הוא בעצם לא פוגם בשבועה שהשם השביע את משה לא להתגרות מלחמה, לא באדום, לא במואב ולא באמון. אז היות אנחנו כבשנו את השטח שנמצא בתמונה הזאת מימין, כן, מצפון לארנון, אז בעצם אנחנו כבשנו שטחים שהם לא שייכים למואב במקרה הזה, ולכן השטחים האלה, הקדוש ברוך הוא התייחס אליהם בשתי מילים שהוא אומר למשה, החל רש, החל רש, מהאזור הזה יש לנו את ההתנחלות של, של 2.5 השבטים. אז ההגעה הזאת של, אתה יכול לחזור לתצה? אנחנו, ההגעה הזאת של סיחון, הנה, זה נחל ארנון, שראים קודם את התמונה שלו, מכאן וצפונה, מואב שתאר בסיחון. כלומר, זה ארץ של סיחון, ולכן אנחנו כבשנו אותה, ויכולנו גם להתנחל בה ולהושיב פה את גד וראובן, ואיפה החץ? וכנ"ל גם באזור הזה שממערב לאמון, פה אמון, זה האזור של אמון, האזור הגבוה, והאזור שמשתפל לכיוון הירדן, לכיוון ערבות מואב, כל האזור הזה זה אזור שבעצם יכולנו לשבת בו. לא רק זה, זה דבר די משונה, שכל עם ישראל מרוכז פה בכדי לעבור ליריחו ולהתחיל לכבוש את ארץ כנען, ושימו לב שאני קורא לארץ כנען, להבדיל, כן, מארץ ישראל על גבולותיה השונים, שכוללת גם את עבר הירדן המזרחי, אז, יכולים את השעון הזה? אז בעצם, היינו מצפים שהיא התכוננות למלחמה, ומאוד יכול להיות שמשה מנוע מלהיכנס ויהושע ינהל את המלחמה הזאת, אבל הקדוש ברוך הוא לא מוותר, הקדוש ברוך הוא בא, ואומר למשה, צא למלחמה נגד אוג. אוג מלך הבשן, כן? הבשן כולל החרמון. ובעצם משה כובש את כל עבר הירדן המזרחי, אני לא אכנס עכשיו לפירוט של זה, אבל נאמר שמשה הוא ממש כובש, כמו שעושה הדגמה ליהושע, איך צריך לכבוש, מה המשמעות של כיבוש. הנושא של הפרשה של שלוש ערי מקלט בעבר הירדן המזרחי, והחלוקה של מי יישב איפה וכן הלאה, את כל הדברים האלה עושה משה בטרם מותו ובטרם שהוא מעביר את שרבית ההנהגה לידיים של, של יהושע. על, על הדבר הזה, או על הרקע של הדבר הזה, יש לנו מלחמה מאוד מפורסמת. אם קודם הזכרנו את גדעון, את השופט גדעון, אז נזכיר גם את יפתח, יפתח הגלעדי, שמוחזר אל חיק משפחתו על מנת להנהיג את המלחמה כנגד מלך בני עמון. מלך בני עמון בעצם בא בטענה שיש לו חזקה. חזקה לטריטוריה שסיחון כבש, והוא בא ואומר, אתם עם ישראל כבשתם מידינו, ועל זה יפתח עונה לו בנאום מאוד מאוד ארוך, אנחנו לא ניכנס עכשיו לפירוט של הדברים, רק נעיר בהערה קצרה, שיש לנו כתובת שלא נמצאת בגלעד, אלא נמצאת במואב, כתובת שנקראת כתובת מישה על שם מלך מואבי, ואפשר אולי לראות בדברים שאומר יפתח ובדברים שכתובים בכתובת מישה, איזה סוג של דו-שיח
בינינו לבין הבנים של לוט, כן? מואב ועמון, האומות החיות האלה, של ויכוח טריטוריאלי, כפי שהזכרנו את זה קודם לכן, בהקשר של לבן ויעקב, ושל אחאב ובן הדן. אני פשוט רוצה אולי, לא יודע איך אני עומד עם הזמן, אולי אני אנסה להגיד עוד דבר אחד, שהוא דבר ארוך, משמעותי, ואני לכן ארצה לחתום בתקופת השופטים ולהיכנס לתקופת המלוכה, וזה מסיים את ספר שופטים, זה מעשה פילגש בגבעה, אני חושב שרובכם מכיר את זה, זה הפרקים החותמים את ספר שופטים, הפקרות נוראית, זה סוג של אנרכיה, רק שנייה, אותה נערה פילגש מסכנה שגורמת למלחמה נוראה בישראל, מלחמת אחים. זה לא הפעם היחידה שיש מלחמת אחים, אבל זה כן הפעם שכמעט חלק שלם בעם ישראל עומד להיקרת, וזה שבט בנימין שנשאר ממנו רק 600 גברים, 600 לוחמים, והמוצא האחרון שאפשר לעשות בכדי להמשיך את הצוות הזה, זה להסיל לו נשים, נשים מבני ישראל. אלא שיש בעיה שבני ישראל נשבעו שבועה שאיש לא ייתן את ביתו לאנשי בנימין. בנוסף לזה הם נשבעו שכל עם ישראל צריך לשלוח שליחים בכדי להילחם את המלחמה, כדי שתהיה הכי הכי כלל ישראלית שאפשר להיות כנגד הדבר הנורא שחוללו, התועבה הנורא שחוללו אנשי בנימין שגרו בגבעה. ואז מסתבר שעיר בעבר ירדן, שנקראת בשם יבש גלעד, נמצא להיות פתח של ודי, שעד היום נושא את השם ודי יבס, נחל יבש, לא השתתפה במלחמה, לא היה לה אכפת כאילו מכל מה שקורה, היא חיה את החיים שלה עצמה, ולכן נגזר עליה בעצם דין מוות, כי היא לא עמדה בשבועה של כל ישראל, בשבועה אמרו שמי שלא יקיים אותה דינו דין מוות, ולכן הרגו את תושבי העיר הזאת, ונשארו רק בנות צעירות, נערות, 400 בנות. יש לנו 600 בנים, גברים, לוחמים מבנימין, 400 בנות יבש גלעד, אז מחתנים 400 ל-400, נשאר לנו 200, ואלו הן המחוללות בקרמי שילה. אנחנו עברנו ממש בשבוע חולפת את ט"ו באב, והמחוללות בקרמים, אותם 200 לוחמים שלא מצאו להם נשים, הם לא קיבלו נשים, אלא הם חטפו להם 200 נשים, וככה זכינו ששבט בנימין, שאתם יודעים, יותר מאוחר, בעצם המקדש נבנה בחלקו, והוא גם חלק מהותי מעם ישראל של היום, ולא מעשרת השבטים, כמו שאנחנו קוראים לזה, אלא מצרף ליהודה ולשבט לוי בעם ישראל של ימינו. לכאורה נראה שבזה תם הסיפור, אבל הסיפור הזה הוא עוד ממשיך ומתגלגל, ובעיניי הוא בעצם סיפור שעוסק בתשובה. וזה מאוד מעניין שהתשובה הזאת היא צומחת דווקא מהעבר המזרחי של הירדן. ודווקא על ידי אנשים שלכאורה היינו חושבים שהם לא האנשים הכי ראויים להיות בעלי תשובה גדולים, ואלה אנשי יבש גלעד המתחדשת. אז בואו רגע נדלג מספר שופטים אל תוך שמואל א', ונעסוק באותו בחור גבוה נחבא אל הכלים, שאול, שהולך לחפש את האתונות ובעצם מוצא את המלוכה. מוצא ולא מוצא. למה לא מוצא?
כי למרות שהוא נמשך למלך, ולמרות ששמואל מכריז עליו כמלך, בעצם יש כנראה רבים שלא מקבלים את מלכותו, וזה עד כדי כך שאנחנו רואים ששאול המלך חוזר לבית אביו, חוזר לאותה עיר ששם היה מעשה פילגש בגבעה, לעיר גבעה, שתיקרא גם בשם גבעת בנימין, גבעת שאול, כולם זה, זה אותה גבעה שנמצאת כנראה לא רחוק מהאזור של הגבעה הצרפתית של ימינו בצפון מזרח ירושלים, נחלה קטנה, והוא בעצם חוזר לביתו במקביל ביבש גלעד מתחולל דרמה מאוד גדולה. מגיע לשם מלך המון, צר על העיר הזאת, והם ברור להם שאף אחד לא יבוא לעזור להם. אנחנו בסוף תקופת השופטים, ומי כמוהם יודע שאיש לא הולך לישראל, כאילו כל אחד יעשה לעצמו. וכנראה הכוח שהיה באותה עת ביבש גלעד לא יכל לעמוד מול הממלכה הזאת שנקראת עמון, ולכן הם מוכנים להיכנע. אבל אז מלך עמון, מלך בני עמון, אומר להם, אני לא סתם רוצה שתיכנעו, אני רוצה לסמן אתכם. אני רוצה לנקר כל עין ימנית של כל אחד ואחד מהגברים. ואז הם פונים אליו במין נואשות כזאת, ומבקשים ממנו עוד זמן לחשוב, לטקס את צהל, לעשות משהו, והוא מוכן לחכות שבעה ימים, הוא מזלזל בהם, הוא יודע שאף אחד לא יבוא לעזור, כל עיר לעצמה, כל משפחה לעצמה, זה לא עם מלוכד, זה הכל מפוזר לשבטים, למשפחות, הוא יודע שאין מי שיושיע אותם. היות ואנשים שגרו ביבש גלעד היו כאלה שכנראה אמותיהם הם בנות יבש גלעד המקוריות, והאבות היו מבני בנימין, זה היה אך טבעי ביניהם לחצות את הירדן וללכת לגבעה ולבקש עזרה. ומגיעים לשער, כן, למקום שבו יושבים הזקנים של גבעה בבנימין, מספרים את הסיפור הנורא שקורה להם, ובעקבות הסיפור הזה, כולם יושבים ובוכים. בוכים, אבל אף אחד לא הולך לעזור. ומי שחוזר מהעבודה, כן, מהפלחה עם הטרקטור, עם הצמדי בקר שלו, זה שאול. ושואל, מה קרה? למה בוכים? ושאומרים לו, למה בוכים? הוא מנתח את צמד הבקר, בדיוק כמו שניתחו בשעתו את אותה פילגש בגבעה, ומחלק את זה בכל ישראל, וכונס את כל עם ישראל לאזור של בזק, שזה לא רחוק מדרום להרי הגלבוע, ויוצא למלחמה מכרעת כנגד בני עמון, ובעצם מביס אותם, ומשחרר את אנשי יבש גלעד. אלא שהסיפור הוא לא נגמר כאן. יותר מאוחר, שאול המלך מקפח את חייו במלחמה כנגד הפלישתים, לא רחוק מהמקום שבו הוא יצא למלחמה, על הגלבוע. סליחה, נשמעתי דבר מאוד מאוד חשוב, שבעקבות, כמובן, ההכרעה בקרב של שאול כנגד בני עמון, אז כל עם ישראל יורד לגלגל וממליך את שאול, ושאול מתקבל למלך וכן הלאה. אופס, סליחה. ומה שקורה, שיש לנו מלחמה נוראה בגלבוע, ושאול ובניו בעצם מתים, מתים בהר הגלבוע, הפלישתים לוקחים את הגופות שלהם, ותוקעים אותם בחומת בית שען. ואני, גלעד פלי, עד שהגעתי
ללמוד את הדברים האלה, היה לי ברור לגמרי שזה לא פשוט להחזיר לצורך העניין, בימינו נגיד, מחבלים תמורת שבועים שלנו. אבל אפשר עוד איכשהו להבין את זה, אבל להחזיר מישהו חי, רשע, מחבל תמורת גופה, לא היה לי על הדעת. אחרי שקראתי, אני לא שיניתי דעתי, אבל היה לי תובנות, נקרא לזה, הרבה הרבה יותר רחבות. אנשי יבש גלעד שזוכרים את החסד, כן, אותם אנשים שהתעלמו, מידת החסד היה דבר הכי זר להם, התעלמו ממצוקות של אחרים, אותם אנשי יבש גלעד יוצאים למסע לילי ומגיעים לחומות של בית שאן, ו... החומות האלה שבראשם, בראש החומה, מתהלכים השומרים הפלישתים, אנשי יבש גלעד מטפסים, מורידים את גופות שאול ובניו, ומביאים אותם לקבורה ביבש גלעד. אז זה קטע, עוד הדרך ארוכה ארוכה במעלה, עוד מרבית הסוגיות, סוגיות שלא דיברתי עליהן וכן הלאה, אני אשתדל עכשיו לעבור ולראות איזה שאלות אתם שאלתם אותי. או שאפשר לפתוח, שישאלו בקולם. לא שאלו. מה? לא כל כך שאלו. אוקיי, אז מעיין אומר לי שלא נשאלו הרבה שאלות. אתה יכול לפתוח אותם, אפשר... אוקיי, אז אנחנו נתפרד פה. אני רוצה להודות לכם שהאזנתם לי, כמובן לראשית ירושלים על המפעל המאוד מאוד יפה שלהם, וגם תודה מיוחדת שהסכמתם להיות מה שנקרא בטסט, פעם ראשונה בזום. אז כל טוב ותודה רבה.